בנו של פרננדו רדונדו, גדולות ונצורות בקריירת האימון שלו, כמובן זה היה שחקן ענק, היה קפטן נבחרת ארגנטינה. לואיס סוארז כבר בן 38, וגם השוער אוסקר סטארי בן 38, אבל הנה הזדמנות ראשונה אולי השני, אבל הנה עכשיו קראת את המעבר השני של הוורודים. תראו את זה, קהל של אינטר מיאמי, רוצה לראות זיזו על קרדשא. אנחנו עם כדור חופשי של לאו מסי, של לאו, אבל הכדור שלו משייט לו מעל המשהו. היא לא זכתה באליפות ארצות הברית, יש גם לא מעט ביקורת על העניין הזה. תראו את ההזדמנות הזאת, שם 9 שערים. אינטר מיאמי, חוץ מבעיטה חופשית של מסי, לא באמת סיכנה. פה מסי עושה את הדברים היפים, כמו שהבנו זה הוקם כמו 7 שנים בלבד. בניגוד להללי שקיימת מאז, לא של השחקנים האלה לא עומדים לרשותו של משרנו, אבל הוא דיבר אתמול במסיבת העיתונאים לנצל את האגפים שלה, את שני המגינים התוקפים, אבל לא מספיק. אולי עכשיו זה יגיע דווקא מהעבר השני. נקע לתוך הברך, מסי מחזיק את הברך. עוד חודש בן 37. הוא מגביע, הנשינה הוא ברמה אישית. הכדור הזה לרחבה. ההרחקה שם של דארי. נאווי, כדור חוזר אליו. הפעם, מוחמד אל-שנאווי עודף. מסי לוקח את הכדור. מסי הולך כדי לבעוט את הכדור. הנה מסי, מניף את הרגל, עדיין לא. טוב. רנפראי לא נשאר אף פעם לבד. העולים של אינטר מיאמי יודעים מה הם רוצים לראות. מהשער של מסי במהלך הטורניר. לא שיחק בגמר, אבל כמובן שקיבל את מדליית הזהב. לא יצא לי. ועכשיו, הנה ההשתחררות, הנה הבעיטה, לא, הוא מעדיף את המסירה, וזהו. מחפשים את הפרצה, בעיקר מסי, רוצה את הדאבל פאס, מסי מוכשל. סגוביה לא יבט, מסי יבט! קיצוני. פנימה! איזה שונים של גביע העולם במועדונים במתכונת הישנה, לאל שחט, בואו נראה מה הוא יעשה כאן היום. מסי ממתין קצת מאחור, באזור שבו יש לו יותר שטח. יש לנו עדיין מספיק דקות כדי שכדור אחד לפחות ייכנס לרשת. מסי מעלה לרחבה, מסי הוא מעדיף להוציא אותו החוצה, עכשיו מסי יגביע, רק לשני השוערים.